אני פה באחת הסוללות של כיפת ברזל. המפקדים, החיילות והחיילים עושים עבודה יוצאת מן הכלל בהגנה על שמי ישראל ואזרחי ישראל. אי אפשר להגיע ל-100%, אבל הם מגיעים קרוב מאוד לזה. וכולנו מעריכים את זה. פעמיים, אחד בהגנה, שניים בהתקפה. הפעולה של, פעולת ההגנה של סוללות כיפת ברזל נותנות לנו מרחב תקיפה, וצהל תקף כבר מאות מטרות, עוד מעט נעבור את האלף, ואנחנו ממשיכים להקות בחמאס תוך כדי הגנה על אזרחינו. זה דורש, זה ייקח עוד זמן. זה ייקח עוד זמן, אבל בתקיפות רבה, הן בהגנה והן בהתקפה, אנחנו נשיג את המטרה שלנו להשיב את השקט למדינת ישראל.